ודיברנו על, שבוע שעבר דיברנו על הכשרות, נושא היה הכשרות, הרחבנו בדבר קצת, מה ראוי להחמיר, איזה דברים כדאי לשים לב, איזה דברים זה חומרות ראויות, איזה דברים זה חומרות פחות נצרכות, בכל הדברים האלו, דברים חשובים ביותר. יש היום, אני רק רוצה אולי להזכיר עוד כמה דברים, היום התחום הזה מאוד מאוד מפותח, התחום של הכשרות, יש ארגון שנקרא כושרות, שהוא ארגון שתעסק בענייני כשרות, נכנס ל... אפשר להזמין אותם, שהם יפקחו על האירוע שלך, הם מביאים משגיח משל עצמם, בקיאים מאוד בכל המתרחש. אבל צריך לדעת שלצערנו הרב, כשרות זה גם עסק שמגלגל הרבה כסף. ולפעמים, כמו הרבה מקומות שכסף מעורב, אז מטילים דברים שאין בהם צורך על או על בעלי המקום או על הלקוחות. לא כל דבר שהוא יקר הוא גם נצרך. יש דברים שצריך, אבל יש דברים שלא צריך. לדוגמה, באולם שמחות. אין צורך שהמשגיח יהיה כל משגיח צמוד עד סוף המסיבה, עד סוף החתונה. המשגיח צריך להיות בגלל שמבשלים. הרגע שגמור לבשל, הוא כבר לא צריך להיות. וכן על זה הדרך. אז זה לגבי כשרות, והזכרנו את זה שזה נושא מאוד מאוד חשוב, בגלל שאנחנו מדברים פה על דבר שנכנס לתוך הפה של האדם, וכדאי להקפיד בדבר הזה כמה שאפשר. עוברים, עד עכשיו דיברנו על גזל, על עריות ועל מאכלות אסורות. עכשיו עובר לדבר על חטאים, ונדבר אתה מן החטאים המניעיים הנולדים בחברת בני האדם וקיבוצם. זה עמוד? זה עמוד, זה שאלה, תלוי איזה ספר. בספר שלי זה עמוד עין דלת. הוא נדבר אתה מן החטאים, על החטאים המניעיים הנולדים בחברת בני האדם וקיבוצם. כגון הונאת דברים, הלבנת פנים, הכשלת העיוור בעצה, רכילות, שנאה, נקימה, שבועות, דבר שקר, חילול השם. כי מי אומר ניקיתי מהם, תארתי מהאשמה בם, כי ענפיהם רבים בדקים אדמות אשר היזהר בם תורח גדול. מתחיל בהונאת דברים. אבל לפני כן הקדמה, אנחנו, גם הרמב"ם כותב את זה, ועוד, האדם הוא יצור מדיני. כלומר, אנחנו חיים בתוך חברה. ואין לנו אפשרות אלא לחיות בתוך חברה. האופציה של לחיות לבד, היא לא אופציה יהודית. צריך מניין, צריך קידוש, צריך להיות עם עוד חבורה, עם חבורת אנשים. כמובן. אלא מה? שהחיבור בין בני אדם יכול ליצור, תומן בחובו פוטנציאל גדול, אבל הוא גם תומן בחובו אתגרים לא פשוטים בתחום של המידות. הראשון הוא הונאת דברים. הונאת הדברים בכללה הוא לדבר בפני חברו לבד שיבוש ממנו. כל שכן האמירה בפירוש דבר שיבוש בו, או לעשות לו מעשה שיגרום לו שיבוש. והוא מה שאמרו בפרק הזהב, אם היה בעל תשובה לא יאמר לו זכור מעשיך הראשונים. אם היו חולים באים עליו, לא יאמר לו כדרך שאמרו חבריו לאיוב, זכור נא מי הוא נקי ועבד. אם היו חמרים מבקשים ממנו תבואה, לא יאמר להם לכו אצל פלוני שהוא מוכר תבואה, ויודע בו שלא מכר תבואה מימיו. וכבר אמרו זיכרונם לברכה, גדול הונאת דברים מהונאת ממון. שזה נאמר בו ויראת מאלוהיך, וזה לא נאמר בו ויראת מאלוהיך, וכל שכן אם הוא ברבים, שבעיד השנים המלבים פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. בואו נדבר טיפה, מה זה הונאת דברים? זה באמת האיסורים האלו שהרמח"ל מדבר עליהם, הם מאוד מאוד רלוונטיים, הם מאוד מאוד יומיומיים כמעט. הרבה יותר מאשר המאכלות אסורות והעריות והגזל. ממש, אנחנו כמעט בכל יום יכולים להיכשל בדבר הזה. אני אספר, אתחיל לספר לכם איזשהו סיפור. במשך הרבה מאוד שנים אני לימדתי שיעור א', חבר'ה שסיימו תיכון, והתחילו את הדרך שלהם בתוך עולם התורה והישיבה. אחד הדברים הכי בולטים אצל החבר'ה מן הסוג הזה, בשלב הזה, היה הדיבור הזה של הונאת דברים, הדיבור הציני. אי אפשר היה, היו שלבים שאי אפשר היה להוציא בינם לבין עצמם, לא בלי קשר אליי, לי הם היו מקשיבים. אבל בינם לבין עצמם, הם לא היו מסוגלים להוציא משפט אחד רציני, בלי שמכל הכיוונים יעוף איזה חץ.
אתם מכירים את זה, כן? מישהו, אופה, יש לנו כאן איזה, הרב הראשי החדה, זה... בן אדם מחליט שהוא קם, לכל הכיוונים, נגיד התפילה בשבע, מישהו אחד שמחליט שהוא קם בשש. מולה, ראיתם את משה הזה נהיה משקים אדום, משה, אנחנו זוכרים אותך בשבעה התיכונית, לפני 12 אולי אתה פותח עיניים, מה קרה נהיית? ככה. או אם נגיד הוא כבר קם מאוחר, קם בתשע, נכנס לבית המדרש, כולם, או, בוקר טוב, להכין כוס קפה, אדוני התעורר, אומר, מזל טוב, שהתעוררת, תכף ארוחת צהריים. וכן, זה הדרך, וכולם צוחקים, וכאילו שותים פעולה, אבל בסוף, בפנים, הלב מתכווץ, ואנשים מצטערים מזה. חלק משחקים את המשחק, וגם יודעים להחזיר. חלק גם לא יודעים להחזיר, וגם לא משחקים את המשחק. הונאת דברים היא דבר מאוד מאוד כואב. במילים שלנו להתרגם את זה, לזהות חולשה של מישהו ולחגוג עליה. ואין אדם שאין לו חולשות. אבל מזהים חולשה של מישהו ועליה חוגגים. אני לא רוצה לספר לכם, אני באותם ימים הייתי גם מסתובב מדי פעם בישיבות תיכוניות כדי לדבר עם שמיניסטים. אז זה היה התקופה של הטסטים. והייתי באיזשהו מקום שכל אחד שעבר טסט הביא שמפניה, יש שם שורה של שמפניות על הזה. והיה אחד שהוא טסט חמישי, נכשל. הוא לא היה לפרצו, הוא, יותר מה שהוא התבאס מהטסט, הוא פחד איך הוא יבוא לכיתה. נכשלת? אתה לגמרי עקור? אתה לא יודע לנהוג, מה? יום שלם של, שצחוקים עליו, מסתלבטים עליו, והוא מדוקק כולו. כמה זה היה יכול להיות נעים, תארו לעצמכם, שהוא היה מגיע לכיתה, בואו נצייר איזה ציור דמיוני כזה, מגיע לכיתה, קרה לי חלטה וטסט, איזה חבר טוב היה מניח עליו כתף, אומר לו, אחי לא נורא, פעם בא תעבור, אני אתפלל עליך. זה היה משפט כזה. וחוץ מזה, ממנו אף אחד לא מדבר, איזה אבן, איזה סלע היה הולך לו מעלה. פעם בא לאיזה תלמיד, בשבע וחצי בבוקר, אומר לי, הרב יש לי היום טסט, תברך אותי. שמחה. לא, לא, הרב, זה טסט עשירי. והערכתי אותו בכל הכוונות העליונות ביותר. עבר, עבר. בסדר. אז אתם מבינים מה זה הונאת דברים? עכשיו, הונאת דברים, אנחנו מפתחים את זה לרמת אומנות, לצערנו הרב. זה מצוי בין בני זוג. יש הסכם בלתי כתוב, אבל הסכם. שכשבני זוג מתחתנים, הרי כשאתה מתחתן עם מישהי, אישה עם מישהי, אז זהו, אין סודות, נכון? זהו, אני, כלפי חוץ אני יכול לשחק אותה, אבל אשתי מכירה גם את המעלות שלי וגם את החסרונות שלי, נכון? ומדי פעם יש גם איזה עת רצון, ונגיד אישה משתפת את בעלה, אתה יודע, רציתי להגיד לך, אני רואה שחלק מהדברים שאני עושה, זה בגלל שאימא שלי הייתה כזאת וכזאת, ואני... לפעמים להגיד אישה משתפת את בעלה בזה שהיא מתביישת באימא שלה. יש כזה דבר. שיחה בין בני זוג, לפעמים, אתה יודע, כשאימא שלי מתנהגת ככה וככה, כשהיא מדברת ככה וככה, זה נורא קשה, אני ממש מתביישת בה. זה, לפעמים יש צורך כזה לשתף בבני זוג, בסדר. שבועיים אחר כך, שבועיים, שלושה, חודש, שנה, לא משנה כמה זמן, האישה עושה איזה מעשה, אומר לה הבעל, וואלה, את בול כמו אימא שלך. באותו דבר. נכון מה שסיפר, זה בדיוק, תראי איך אתה עושה אותו דבר כמה. לקחת מידע סודי בהחלט, שאשתך נתנה לך כי היא האמינה בך, כי היא שמחה עליך, אז היא הרשתה לעצמה לגלות לך איזושהי נקודת חולשה שקיימת בה, מה עשית איתה? השתמשת אבל נגדה. לקחת נקודת החולשה והעצמת אותה ועוד השתמשת בה. זה הפרת אמון מהסוג הבוטה ביותר, זה ממש חמור מאוד, תודה רבה. קוסטי באמצע הקיץ, זה הכי טוב. מה? כן. לא משנית את התפריט במכון. אייס קופי, מה שאתה... צוחק, צוחק, מה קרה? אז... אתם מבינים, הונאת דברים, זה... ואני... הייתה חבורה, אותה חבורה שסיפרתי לכם מקודם, שבאמת היה בהתחלה, אי אפשר היה להחליף מילה מרוב הציניות, עשינו עבודה עם הדבר הזה, ממש, זה התחיל במפגש בערב אצלי בבית, ככה, דיברנו על הדבר הזה, ולאט לאט אנשים ככה קיבלו ביטחון להגיד שכן, זה לא נעים להם, הם היו מעדיפים להפסיק עם זה, הם היו מעדיפים שידברו אחד על השני דיבורים, דיבורים נקיים, דיבורים טהורים, דיבורים נעימים, שיוכלו גם לנחם אחד את השני, וגם להגיד
מילים טובות אחד לשני, וגם לתת למישהו מחמאה בלי שהוא יגיד לך... והסיום של הדבר הזה היה במשחק גמדים וענקים. זה משחק מה זה לא... לא של בנים, כן? היה משחק גמדים וענקים מאוד מושקע ככה, ממש שזה, ובפורים הם גילו אחד לשני מי הגמד ומי הענק, והיה לכנוס את כל היהודים. לצערנו הרב, הרבה פעמים זה גם, זה ביטוי של חולשה. בן אדם שהוא חלש חברתית, אז הוא מנסה, כמו במצרים, סוס ורוחבו. אדם שהוא חלש חברתית, אז הוא מנסה כדי לתפוס איזשהו מקום ואיזשהו מעמד. איך אני, מה יהיה המעמד החברתי שלי אם אני זהה מישהו שהוא חלש ממני ואני ארד עליו? סוג של עבד כי ימלוך כזה. לפעמים גם זה מורה, מורה שהוא חלש בכיתה, אז הוא מזהה תלמיד שהוא יותר חלש ממנו והוא מתעלל בו. אנחנו צריכים להגיע למקומות האלו בכלל. תדעו לכם, זה ממש צריך להיות, לפי הרמח"ל הזה, ממש כלל אישיותי. שאנחנו מזהים נקודת חולשה אצל מישהו, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לעזור לו. אחי, אפשר להציע לך עזרה? אתה צריך עזרה? אפשר לעזור לך? אפשרות שנייה להתעלם. תעלם. אפילו שאתה הולך ברחוב. אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו נפל, החליק על בננה. החליק, על איזה שלא יתפזר, כל זה. יש לך שתי אפשרות. או לבוא ולעזור לו. ואם הוא לא צריך עזרה כי הוא מסתדר, אז תמשיך הלאה, אל תסתכל עליו. אל תהנה, אני בכוונה משתמש במילה ליהנות, מתקלה, מחולשה של מישהו אחר. למה אני אומר ליהנות? אתם מכירים את הפקק, איזה פקק הכי מעצבן? פקק תנועה? של הסקרני, כן. לא, תאונה, תאונה, שאם יציל את כל המסרים מתאונות, אז נעמוד בפקק, אבל אתה אומר, למה? למה? אתם כאילו, סתם, טוב. אבל מה קורה לך? אתה נוסע באוטו חצי שעה, אתה כובע, פקק, בסוף אתה מגיע למקום של התאונה, אתה אומר, עד שהגעתי, אני לא אראה מה היה. בטח שאני אראה, הנה, הנה, זה, יורד, עד אגב. סקרנות כזאת, שהיא בנויה על מצב של חולשה של מישהו אחר. אני, יש לנו בבית מנהג אחר. אנחנו, אם אנחנו נקלעים לאזור של תאונה, ילדים, קדימה, פרק תהילים. רפואת החולים שנמצאים פה, הפצועים בתוך ה... זה ממש. ולא, זה מין כזאת סקרנות של... זה הכל מאותו שורש. הונאת דברים, הרצון של האדם לבנות את עצמו על חשבון החולשות של האחר, של החלש. בין אם זה אשתך, בין אם זה חבר שלך, חייל שלך, תלמיד שלך, וכן על זה הדרך. זה ענף אחד. ענף שני של הונאת דברים, זה מישהו שיש לו ציפייה, ואתה מתעלה לו בציפייה. לדוגמה, מה שהוא מביא כאן, מוכר. מוכר. מישהו כאן פעם מחר משהו? אני, היה לי קריירה עסקית, חבל לכם על הזמן. בכיתה ט' אני מכרתי ניירות כסף. עברתי בין הבתים למכור ניירות כסף לפסח, מכרתי שתיים. אחד לאמא שלי, שריחמה עליי, ואמא שלי גם עוד ריחמה עליי, אז היא קנתה גם עוד אחד לדודו שלי. זה היה... חזרתי, ואז הבנתי שאני כנראה איש עסקים, אני לא אהיה. אבל הציפייה, אתה דופק בדלת, שלום, ישר, אתם רוצים, וזה... ככה, הציפייה, דלת אחרי דלת, אתה מרגיש כולך כזה מקובץ. יושב מוכר בחנות, מחכה שיכנסו קונים. מבחינתו, זו הפרנסה. אתה גם לא יודע איפה אתה נופל עליו, אולי אתה נופל עליו שהוא באמת כבר מזמן לא מכר משהו. ואז סמי הולך עם סחבק ברחוב, ואומרים, תדע, בוא ניכנס פה לחנות, את נראה, נשטוף את העיניים, אין להם ברוש על הנשמה, הם לא מתכוונים לקנות, אבל נכנסים לחנות. והמוכר רץ לקראתם, כן, מה אפשר לעזור לכם, חבר'ה? כן, תביא את הנעליים שם למעלה, הוא מטפס, בוא נמדוד, לא מתאים. טוב, תביא, בילוי, בלים, מעבירים את הזמן, טוב, תביא את הזה, יאללה, לא מתאים. חצי שם בבילים את המוח, בסוף יוצאים. לא קונים כלום. זה נקרא בתורה, כי אליו הוא נושא את נפשו. המוכר, אנחנו רואים סטיות, מה המוכר? הוא כל היום בטח רק מוכר וקונה. מה, אני... קצת באתי ככה להעביר את העיניים, לא? אבל זה ממש... עכשיו, אני לא אומר שאי אפשר לעשות את זה. לפעמים אתה רוצה להיכנס לחנות כדי לראות. תגיד למוכר, שלום, באתי לראות, אני כנראה לא מתכוון לקנות. אפשר, זה מפריע. תגיד, תהיה גלוי, תהיה שקוף. אל תעשה עונה דברים. לפני כמה זמן אשתי הלכה לקנות איזה משהו. נעליים. נעליים, סתם זה הנעליים. אז זה עוד איך טוב, זה לא שיעור בזוגיות, אבל לפני כמה שנים אשתי חזרה, אמרת לי, מזל טוב, מה, קניתי סנדלים חדשות. אני אומרת, תתחדשי, אבל יש לך. אמרת לי, מה? יש לך סנדלים חדשות, קנית לפני חודשה. וואלה, שכחתי. בסדר, אבל מה זה? כל פנים, הלכה שם לקנות איזה, הלכה לקנות איזה חנות כלשהי.
נכנסה לחנות בעשר וחצי בבוקר, יושבים עליה שתי מוכרות, תקני, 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 תקני. אמרת לה, רגע, אני בודקת, לא תקני, ישבו עליה, קחתי. ממש ישבו, עשו לה הנחה, עשו לה, ממש, ירדו, אשתי לא הבינה מה קרה. החנות נפתחה בשמונה וחצי, עד עשר וחצי לא הגיע אף קונה. ואצל המוכרים האלה, בעיקר זה מוכרים שהם, יש הרבה מוכרים שהם יוצאי עדות פרס, הם סוחרים מולכים, יש אצלהם ספתח, צריך שמישהו יעשה את הספתח, ואז בקיצור אומרים, תעשי ספתח, ושתי, איזה ספתח, מה ספתח, תעשי את הספתח, ספתח, ספתח. טוב, לא היה צריך לשכנע יותר מדי, היא הוציאה את הכרטיס, ואז המוכרות, הם התחילו כאילו לא לריב, אבל כאילו, אחת אמרה לשנייה, את תעשי, יאללה, זה יהיה המזל שלך היום. כל אחד כאילו, טוב, בסוף נעשו ביחד. העבירו את הכרטיס ביחד. אז פעמים אתה מגיע כולה לבדוק נעליים, והם כבר יושבים שעתיים, מחכים שיבוא איזה קונה, וכבר אין זה, והם מתחילים להיות לחוצות. זה גם סוג שונה הדברים. גם כלפי ילדים. גם כלפי ילדים. אבא מבטיח לילד מתנה, והם הוציאו אותה נשמה, אבא מתי תקנה לי, אבא זה, הבטחת, כן, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים, אז או שלא תבטיח, או שתבטיח ותקיים. אנשים שיש להם ציפייה שהם תלויים בך ומוכר, אחד שהוא תלוי בקונה, כמה שזה הם תלויים. אז אנשים כאלו להחזיב את הציפייה שלהם, כמו שכאן אומר הרמח"ל, אם היו חמרים מבקשים ממנו תבואה, לא אמר להם לכו אצל פלוני שהוא מוכר תבואה, ויודע בו שלא מוכר תבואה מימה וכו' וכו'. עוד כמה מילים לגבי המלבין פני חברו ברבים. יש למהר"ל מפראג ספר שנקרא נתיבות עולם. אתם מכירים את הספר הזה? ספר חשוב מאוד. שני חלקים. מחולק לנתיבות, נתיבים נתיבים, או נתיבות נתיבות, נתיב השלום, נתיב התשובה, נתיב התפילה, נתיב התורה, נתיב העבודה. חלק מהנתיבים ארוכים. יש גם נתיבים קצרים, ממש שלושה פרקים. אחד מהנתיבים הקצרים והמדהימים זה נתיב אהבת הרע. אני ממליץ לכולכם ללמוד את הנתיב הזה. זה נתיב קצר, נתיב אהבת הרע. והרמח"ל שם, המהר"ל שם מסביר שמי שמלבין פני חברו ברבים, הוא פשוט רוצח לו את הצלם. יש דבר שנקרא צלם אלוקים באדם. זה הארת פנים שלו, החיוניות, התחושה שהוא שווה, התחושה שהוא משמעותי. ופתאום אתה מבזה אותו ברבים. אתה מבזה אותו ברבים. כך אומר המהר"ל, זה לבטל את הצלם שלו. צלם אלוקים זה הערת הנשמה הפנימית שלנו, וכשאתה מלבין את מחברך ברבים, זה בדיוק. עכשיו, יש דעות בגמרא, במסכת סוטה או בסנהדרין, לא זוכר איפה. הגמרא הרי אומרת, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין את מחברו ברבים. מה המקור? תמר. תמר, שתמר מוכנה ליפול לאש, ולא ללבין פני יהודה. אומרת לו, הקרנה. הקרנה, אם אתה, זה בסוטה, פרק ראשון. הקרנה. אז תוספות שם שואלים, רגע, אם זה ממש יהרג ואל יעבור, אז למה לא כותבים את זה עם ג' עבירות? יהרג ואל יעבור, עבודה זרה, גילוי, עבירות, שפיכות דמים, הלבנת מחברו ברבים. כמו ג' חמורות. טוב, תוספות שם מתרץ ושום מתרץ, יש כאלה שחולקים עליו, אומרים שזה לא, אבל עלתה הווה אמינה של להלבין פני חברו ברבים, זה כמו גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. תראו איזה חומרה. עכשיו, מה זה להבין וחברו? אנחנו תמיד מדמיינים, זה לקחת איזה מישהו ולבזות אותו ולעשות ממנו. לא, לפעמים דברים ממש, מה שהחבר'ה עובדים אחד על השני, מישהו בא לשבת ולוקחים לו את הכיסא, דברים כאלה. לפעמים זה כשמפרסמים על משהו, איזושהי שמועה, ככה, שמתחילה לרוץ ולהתפשט ואי אפשר כבר לעצור אותה. להלבין פני חברו ברבים, אתם יודעים מה זה הדבר הזה? ואמר רב חיסדא, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה. ואמר רבי אלעזר, הכל הקדוש ברוך הוא נפרא על ידי שליח חוץ מהונאה. שלושה נפרגות ננעל בפניהם ואחד מהם הונאה. יש סיפור במסכת בבא בתרא, שהגיע חכם אחד מארץ ישראל לבבל. אז אמרו, בוא נבדוק אותו. הגמרא שם אומרת שמי שתלמיד חכם, הוא יכול למכור גם בעיר אחרת, הוא יכול למכור את הסחורה שלו. אז הלכו לבדוק אותו, שלחו איזה חכם אחד, והחכם הזה בחן אותו באיזה שאלה, והוא לא ידע. נתן לו איזה שאלה ככה מפולגת, הוא לא ידע.
אז הוא נתן לו כפה. אתה תלמיד חכם, אתה סתם. אמרו לו, אתה רבה? אמרו, אני לא רבה, אני התלמיד של רבה, אבל רבה הוא הרב שלי ואני הרב שלך ואתה... מי אתה בכלל? ממש ביזה אותו. התלמיד חכם הזה הלך להתלונן לרב יוסף. אמר לו, תראה מה עשו לי. באתי כאן למקום, תראה איך ביזו אותי, תראה איזה הונאה עשו לי. אמר לו רב יוסף, מי שפרה אוניתו של מלך אדום, הוא יפרע את הונאתך. מלך אדום במסכת, בספר מלכים, הוא שם איזה... הורגים שם את הבנים שלו, ואז הוא שונאה, ואז הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל. אז ככה אומר רב יוסף, מי שפרה את הונאתו של מלך אדום, הוא יפרע את הונאתך, והגברה שממשיכה ומספרת שאותו תלמיד חכם שביזה אותו מת. נפצע. כלומר, הונאת דברים, ביזוי, הלבנת פני חברו ברבים, זה דבר שצריך להימנע ממנו. עכשיו, אני, תראו, אני... יש כל כך הרבה סיפורים שמגיעים, וזה פשוט... אני גם בעיניים זוכר על מורות או מורים שהיו מבזים תלמידים ברבים, מול כל הכיתה עושים תלמיד צחוק. סיפר לי פעם איזה חבר שהוא היה באנגלית, טבולה רסה, כן? סתום, לא מבין כלום באנגלית. יום אחד באיזה כיתה עבר, משהו החליט, ולוקח את עצמו בידיים בנושא אנגלית. זהו, הוא הלך, לקח את המחברת מאיזה מישהי מהכיתה, הכיתה מורה, מישהי מהכיתה, לקח את המחברת באנגלית, העתיק את הכל, הכין שער, העתיק את הכל, את כל המילים, את כל הזה, הוא לא הבין כלום מה הוא מעתיק, אבל הוא אמר, יאללה, זה יהיה התחלה. יהיה לי מחברת מסודרת, וכאן אני אתחיל ללמוד. למחרת הוא מגיע לכיתה, כולו התלהבות, יש שיעור אנגלית, הוא בא למורה, הוא אומר לה, המורה, אני רוצה, זה, הנה המחברת. תסתכלי, תבדקי. אז המורה בודקת, אז היא מחייכת. מסובבת את המחברת לכיתה, ואומרת, look, boys. הוא כל כך טיפש, הוא העתיק גם את השם של ההוא שם, הוא כל כך לא יודע אנגלית, שהוא העתיק גם את השם של הילדה שהוא לקח מנת המחברת. היא הראתה את זה לכל הכיתה, הוא קורא מקרה, הוא יצחק. כן. ילד בכיתה ואב, שחב את זה, המון המון זמן אחר כך גם. יש לנו כוח ביד. אנחנו מורים, אנחנו מדריכים, אנחנו גם הורים, יש לנו כוח ביד, ולפעמים אנחנו עלולים לעשות בכוח הזה שימוש לא כמו שצריך, ולהלבין אנשים ברבים. רבים זה, כמה זה רבים? מיעוט רבים? שניים. זה רבים, לא. רבים זה לא יד אליהו, זה לא טדי. שניים. לפני שניים, ביזית את חברך, הלך עליך. כן, הרי. איזה שאלה למדנית. נראה לי שזה שניים חוץ. שצריך שיהיה קהל. העולה והנעלה והקהל. האב, הבן, כן. שאלת שאלה גדולה. שאלה גדולה שאלת. קודם כל אני רוצה להגיד לך שיש לא מעט כאלה אנשים שבגלל זה הם נשברו. טירונים שצחקו עליהם, ביזו אותם, ועשו מהם זה, ותבוא הנה, ותעמוד, ספר לכולם מה עשית. יש כאלה שלקחו את זה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. אפילו עד הקצה האחרון של... יש כאלה שהתאבדו. שבירה כזאת. תשמע, אני... היה לי חבר בישיבה, שהיינו קוראים לו עבוד הסוציאלי. למה? גם בתור, גם בישיבה עצמה, הוא היה, אכפת לו מהחבר'ה כל הזמן, הוא אכפתי כזה ודואג. הגיע לצבא, מהר מאוד הוא מאוד מוצלח, מ-מ-מ-פ. אז פעם תפסתי, אמרתי לו, תגיד לי, מה, איך זה להיות מ-מ-מ-פ? הוא אומר, תשמע, אתה זוכר שהייתי עובד סוציאלי? נשארתי עובד סוציאלי, לא השתנה תפקיד. הוא אומר, קודם כל, אני מתחיל מזה שהוא קורא לחיילים בשמות הפרטיים. אומר לי, איך זה נשמע לך? אייל, בוא רגע, לבן ורד, תגיע לכאן. שמה דואר? מבקר את החיילים בחופשות בבתים. מבקר את החיילים שאפילו נכנסים לכלא. יש כאן איזשהו יחס. התפיסה הזאת שאני יכול להיות מפקד רק אם אני אבזה את החיילים, היא תפיסה שכבר מזמן עבדה להקלח. סמכות של מפקד היא יכולה להיבנות גם קודם כל מהידע המקצועי שלו, מהחיילות שלו. זה שהוא גם יותר ותיק והוא יודע מה הולך להיות. בעצם... עצם עובדה שהמפקד יודע את הלוז והחייל לא יודע את הלוז, זה מספיק. אבל לבזות, להשפיל, מה אנחנו הצבא הסורי. עכשיו, אני יודע שיש מקומות, לפחות נגיד בנצח יהודה, בנחל החרדי, הם נפטרו מהדבר הזה. הנועל הזה, שכשביום חמישי שיחת מ"מ,
והמ"ם אומר לכל אחד, קום, ספר לכולם מה עשית. הלכתי באמצע השמירה בבונקר, התפצתי ונרדמתי, ואז כל הדברים האלו, שכולם זה וכולם צוחקים וזה, אין את הדבר הזה יותר. יש שיחה בסוף כל שבוע, שיחת מ"ם, כללית למחלקה, בסוף השיחה המ"ם נכנס לזה, קורא אחד אחד, מי שעשה פדיחות, עשית הדבר הזה והזה, זה העונש שלך. לא כולם צריכים לדעת מה הדבר הזה. לא כולם צריכים לדעת. צריך באמת להנחיל את הדבר הזה יותר ויותר. ממש. זה, אתה נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה וגם רגישה, כי אתה אף פעם לא יודע מי הגיע לך למחלקה. אתה יודע זה, מאיזה מקום החייל הזה הגיע, אולי הוא עכשיו בדיוק על הקסקס, והביזוי הזה שביזית אותו לעיני כולם, הוא זה ששבר את הקש. למה? מה? אפשר לעשות לחיילים את המסלול הכי קשה, הכי מאומץ, הכי זה לקרוע לנו את הצורה ולהתייחס אליהם בכבוד. ככה זה צריך להיות. ולפי דעתי זה לא איזה גזירת גורל, אני מכיר מפקדים שהחליטו שהם כאלו, הבעיה שכולם כזה נסחפים, יאללה בוא נשחק פה את המשחק, וזה, תראו אותי ביום אני עייף, בלילה אני רע, כוכבים מהירים לי, מחלקה בית, אני אראה לכם מה זה וכל הדברים האלה, ויש מי שבוחר לא לשחק את המשחק הזה. לא, אני מדבר נקי, אני מדבר מכובד, אני פונה לחיילים, אני קורא להם את הצורה. יש כאלו. יש חוקים, בסדר, מה נעשות? אתה יודע מה היה בזמננו ב-48, מה אתה... בסדר, אז... יש חוקים ויש בין החוקים ועל יד החוקים, לא נעלו שערי תירוצים. מה זה ילדים קטנים לשם חינוך? מה, לבזות ילד לשם חינוך? זה לא לבזות, אבל להעמיד אותו במקום מול כולם, להגיד הילד נגיד זה, ולהגיד, ראיתם עדיין יצא, זה ממש... זה טעות. כן. מה שצריך לעשות בכזה מקרה, כי זה בדיוק זה, כי זה לבייש אותו. ברבים. זה לסלק לו את הצלם. זה להציף אותו בבושה. מה שצריך לעשות זה לקרוא, להגיד לו, אתה יודע שאתה הרבצת לו וזה דבר לא יפה ולא טוב, ועכשיו בוא איתי ונבקש ממנו ביחד סליחה. זה מה שצריך לעשות. גם ככה זה מאוד קשה. מול כולם שהוא, אתה יודעת, אתה יודעת שבגיל קטן כן דווקא כן להעמיד את הנקודה מול כולם, וכן להגיד את זה. חס וחלילה, מה פתאום? אוי ואבוי, זה ממש לשבור את ה... בדרך כלל גם ילד קטן שנכשל, זה רק כי הוא חשב יותר מדי, כי ילדים... זה ילד שזה חוזר לעצמו, לא סתם ילד ש... לא, אף פעם לא עושה דבר כזה. זה ממש, לא כשהוא קטן וגם לא כשהוא גדול, כי זה פשוט אסור. זה אסור וזה גם לא נכון חינוכית. צריך לטפל בזה, לקח אותו אחד על אחד, ולא לגרום לו לביזיון, גם ככה הוא קשה לו, גם ככה הוא מתבייש. אפילו לבקש סליחה הוא מתבייש. אז לעשות את זה בפני כולם, זה בדיוק ה... זה קורה הרי עם ילדים, לפעמים אתה הולך למכולת, חוזר עם הילד או הילדה, ופותח את הכיס, כל טוב הארץ בתוך הכיסים. עשו ניקיון למכולת, המדף של הממתקים זה תמיד בגובה של הילדים, והם רצו... אז מה עכשיו? עכשיו, בוא איתי, ואנחנו נעמוד במכולת, ונצעק, וכולם יראו, אוי ואבוי, פתאום. הולכים בשקט, מסבירים שזה לא בסדר, אנחנו לא לוקחים דברים לרשות, וזה. אז מה נעשה? אבא, אני מתביישת, אני פה שם. אז הולכים למכולת, הצידה, כן חייב או חייבת לעמוד מול המעשה שלה, מול בעל המכולת. זה, היא לקחה בלי רשות, היא לא שמה לב, היא מתחרטת, נכון שאתה זה, כן, אני סולח. עושים כאן איזשהו תהליך תיקון, אבל הוא מאוד מאוד דיסקרטי ומאוד מכבד. להעמיד מישהו בפני רבים, בטח ילד שאין לו, אלה מבוגר, אם ביזו אותו ברבים, אז מבוגר עוד יכול איכשהו להתמודד, יש לו מאגרי כוח ממקום אחר, אבל ילד שביזו אותו ברבים, אני אומר לכם, אני לצערי הרבה, אני מכיר סיפורים של ילדים קטנים שהיו להם מחנכים לא ככה מוצלחים, שברו להם אפרונות, ביזו אותם, צעקו הכל, הם אנשים האלה סחבו חוסר ביטחון כל החיים. פשוט ככה. אז לכן, המון המון זהירות, במיוחד במקומות שיש לנו כוח. אני כבר לא מדבר על רופאים. רופאים. כמה רגישות צריך רופא שהוא, אנשים באים אליו ומטופלים, הם שוכבים על המיטה והוא מעליהם, לפעמים הם בלי בגדים, והוא זה כמה כבוד צריך. כמה חס וחלילה לא לבזות או להשפיע. אוי ואבוי. אמר הכתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ועמו זיכרונם לברכה, יכול אפילו פניו משתנות, תלמוד לומר ולא תישא עליו חטא. מכולל המאמרים, תראה עד אחד מתפשטים ענפי העזרה הזאת וכמה עונשה קשה. כן, עוד כמה מילים לגבי הוכח תוכיח את עמיתך. הוכח תוכיח את עמיתך, זאת מצווה. זה ממש מצווה, לעזור לחבר, להוכיח אותו, אם יש כאן איזשהו צורך, לתקן את מעשה, מה, אני לא אוהב את חבר שלי, אני לא ארצה לתת לו איזושהי
איזושהי הערה שיכולה לעזור לו, אבל זה רק מתנאי שפניו לא משתנות. וחלק מהתנאי שפניו לא השתנו זה שזה יהיה אחד על אחד. אם אתה עושה את זה כבר ברבים, הוא מתחיל כבר להתפדח, הוא כבר מתחיל להתגונן, הוא כבר מתחיל פה, אז זה כבר לא זה. אם יש סיכוי שהערה שאני רוצה להעיר לחבר תתקבל בעין טובה, זה רק שאני עושה את זה אחד על אחד, בצורה הכי נעימה, הכי דיסקרטית, הכי זה, שמע, אני רוצה להגיד לך משהו, בוא תקבל את זה מלב אוהב, אני יודע שאני אוהב אותך וזה. נראה לי שבדבר הזה והזה טעית. בוא תחשוב, תראה, נראה לי שפעמים חבר פוגע במישהו. אז אתה הולך אליו, אתה לא אומר לו במקום, אה, מה עשית פה? אתה הולך אליו, תשמע, נראה לי שפלוני נפגע. נפגע שלה. אני אסיר תודה למי שיפנה תשומתי בלי דברים כאלו, אבל בתנאי שלא יעשה את זה ברמפים. הדבר הבא הוא נתינת עצה. בעניין נתינת העצה, שנינו בתורת כהנים ולפני עיוור לא תיתן מכשול, לפני סומה בדבר. אמר לך בת פלוני מהו לכהונה, אל תאמר לו כשרה בעיניי אלא פסולה. היה נוטל בך העצה, אל תיתן לו העצה שאינה הוגנת לו, אל תאמר לו מכור שדך וקח לך חמור ואתה עוקף עליו. ונוטלה ממנו. שמה תאמר עצה יפה אני נותן לו, הרי הדבר מסור ללב. שנאמר ויראת מאלוהיך. באים לבקש ממך עצה. אז קודם כל צריך להגיד, עצה לנותני העצה. אנחנו ישראלים. הישראלים מאוד מאוד אוהבים להתבטא בכל דבר, במיוחד בדברים שהם לא מבינים בהם. במיוחד. קראת חצי מאמר באינטרנט, ראית רבע כותרת של עיתון, שמעת איזה רבע סיפור מחבר, כבר נהיית פרופסור לעניינים הללו. בא לך איזה מישהו, אחי, מה אתה אומר, יש לי 100,000 שקל פנויים, איפה להשקיע אותם? איפה להשקיע? בדיוק אתמול ראית חצי עיתון גלובס, זרוק ברצפה, קראת וראית שזה מניה שכדאי להשקיע בה, את החצי של ההמשך של הכתבה, שהוא בפח, שהמנסתי התרסקה, לא הספקת לקרוא. אחי, שמעתי על איזה מניה, משהו, שם, כדאי להשקיע, אין, כולם מרוויחים, אני, כדאי לך להשקיע, משקיע את הכסף מפסיד. אתם צוחקים, אבל ככה זה. ממש ככה זה. יש הרבה מאוד אנשים הפסידו את כספם על הדברים המטופשים האלו. מה שאתה לא מבין, אל תיתן את זה. תגיד, אני לא יודע. אתם יודעים ממי תלמדו את זה? מרשי. רשי רבן של ישראל, זה ראשי תיבות, רשי רבן של ישראל, בכמה וכמה מקומות בחומש של התורה כותב, לא ידעתי פירושו. עכשיו רשי, מה יכול לעשות? לא לכתוב. מישהו מכריח אותך לכתוב? רשי הרי לא מפרש את כל הפסוקים. תדלג! לא, רשי אומר, אני רוצה לפרש, אבל אני לא יודע את הפירוש, בדרך כלל רשי אומר, לא יודע את הפירוש הנכון, יש כמה פירושים, וכל שהוא לא יודע איזה פירוש הוא הנכון כאן, אז הוא כותב, לא ידעתי פירושו, ועכשיו 1,000 שנים, מיליארדי יהודים, קוראים שפה רשי לא ידע. כולם יודעים, הנה הוא לא ידע, הוא לא ידע. אלף שנים, אלפי מיליוני יהודים, מגיעים ואומרים, רשי כאן לא ידע תשובה. אז אם רשי יכול לכתוב את זה, אז גם אנחנו יכולים להגיד את זה מדי פעם. אחי, אני לא יודע, לך תשאל את מי שמבין, אני לא מבין בזה. אני יכול, אז קודם כל, זה העצה הכי טובה שפר לתת, קודם כל, אל תיתנו עצות לא טובות, כי אנשים לוקחים עצות מכאלה שלא מבינים, הולכים בעקבות העצות הללו, ונופלים אחר כך, ואיך תוציא אותם מזה, והציעו לי, ואמרו לי, שמחתי עליו, אני לא יודע עכשיו מה אני אעשה, ממש, עצות הכי תופל. טוב, עכשיו, קורס קצר בייעוץ. מוכנים? קורס קצר בייעוץ, ייעוץ. מה הקריטריונים למתן עצה טובה לבן אדם? נגיד, בא לך חבר, הוא לא שואל אותך על תחום מקצועי. אם הוא שואל אותך על תחום מקצועי, אז אין בעיה, אם אתה במקצוע, אז אין בעיה. אבל, לא שואל אותך על משהו, הוא שואל אותך על התלבטות. כן. ניסיון אישי. יפה. זה אפשרות אחת, למרות שתכף תשמע שניסיון אישי דווקא יכול להפריע. אחד מהמפריעים הגדולים במתן עצה טובה זה ניסיון אישי. למה? אני אומר לך, ארי, תשמע, יש לי איזה מקרה, אני רוצה להתלבט איתך, אני מתלבט קשר, התקבלתי לזה מקום עבודה, ואני מתלבט עם לבקש על האבא שכר. בוא, זה בדיוק היה לי דבר כזה גם כלפני שנה, אתה שומע? בוא, לא היה לי כזה מקרה, אתה שומע מה עשיתי? אופס. לקחת את הדיון לאן? אליך. מה רצית להגיד? שנגיעות בדבר. זה קודם כל. שאתה לא נגוע בדבר. שבאים לתת לך עצה, אתה לא נגוע, ואם אתה נגוע, אתה לפחות אומר, תשמע, אני
בא לך איזה עובד, עובד שלך בא ואומר לך, תשמע, אני מתלבט אם לעזוב. אומר, תשמע, אני אינטרסנט, אני רוצה שתישאר. אז אני... כן. רוצה שתישאר כאן, אז אני לא יודע אם אני אתן לך את זה טובה, אבל תיקח את זה בחשבון. שאני, מה שאני אומר לך זה, כי אני רוצה שתישאר פה, גם. יפה. אבל מה עוד? אפשרות אחת. אתה... כלומר, אז מה נדרש ממני? איך? הקשבה. הקשיב. עצה טובה מורכבת מ-80% הקשבה. כשבן אדם מקשיבים לו, עצם זה שמישהו מקשיב לי, זה כבר עוזר לי לסדר את הדיבור שלי. ולפעמים, לפעמים אנשים באים, ממש היה לי שיחות עם תלמידים לפעמים, שהתנהלו ככה. בא תלמיד לדבר, או לא תלמידים גם על זה, אני מקשיב. מקשיב, אבל לא מקשיב ככה, מקשיב עם העיניים, מקשיב עם האוזניים, מקשיב לגמרי, אני נמצא איתו לגמרי. הוא מסיים את הזה, אז אני אומר לו, אז מה אתה אומר? אז הוא ממשיך, אני מקשיב. אז הוא מסיים את הזה, אז אני אומר לו, נו, אז בעקבות זה, מה נראה לך? והוא ממשיך, ואני מקשיב, ובסוף, אז תגיד אתה, זהו, שיחה של 20 דקות, ערב תודה, עזרת לי מאוד, וזה, שרקוח, לא עשיתי כלום, מה אתה רוצה? באמת לא עשיתי כלום. הקשבתי לך, לא, עשיתי הרבה מאוד, הקשבתי לך. הקשבתי. יש סיפור, אני מספרים את זה על הרב קוק, אני מספרים את זה על עוד כל מיני רבנים, שהיו באים אליהם, היה איזה דיין אחד, שכשהיו באים אליו אנשים לבית הדין, הוא היה מזיע כולו. הוא אומר, למה אתה כזה מזיע? הוא אומר, תראה, כשבאים אליי שני אנשים, אז אני צריך, כדי להבין טוב את המקרה ולפסוק דין אמת, אני צריך קודם כל לשים את המעיל של הדיין, לשמוע. ואז מדבר התובע, אני צריך להוריד את המעיל שלי, ולשים את המעיל שלו, ולהבין אותו. אחרי שהוא גומר, אני צריך להוריד את המעיל שלו, לשים חזרת המעיל שלי בתור דיין ולהבין את הדברים שלו, ואז להוריד את המעיל שלי בתור דיין, לשים את המעיל של הנתבע, ולהקשיב לו, ואז להוריד את המעיל של הנתבע, ולהחזיר חזרת המעיל של הדיין, ורק אז לסכל את הכל, ותנסו אתם להוריד ולשים, להוריד ולשים, ותראו, נראה אם תזיעו או לא. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שכדי להבין באמת היטב היטב את הטענות, אתה צריך להיכנס לתוך הרגליים של הבן אדם, לתוך הנעליים שלו, לתוך האישיות שלו. וזה הקשבה. עצה טובה מתחילה עם זה שאני מקשיב. מי אמר שהעצה שהיא טובה לי, תהיה גם טובה לו, אולי בדיוק הפוך. ואם אני ישר קופץ לי הבמפר הזה, אופס, קרה לי דבר כזה, ואני עשיתי ככה וככה, אז אם אלה זה גם טוב לו, יכול להיות שאני מטעה אותו, כי מה שטוב לי לא טוב בשבילו. צריך לשים הפרדה. רגע, אני עכשיו עסוק בלהקשיב לו. עצה טובה זה עצה שטובה למי שמבקש ממך את העצה, ולא עצה שטובה לי. עצה שטובה לא. זה לא קל. וכמובן לא מבעיה שלא לעץ עצות שהם בעצם נועדו כדי ככה לתחמם ולסובב, ואחרי כן אתה ככה תנצל את המצב. מי ידע? אף אחד לא יודע. רק הקדוש ברוך הוא יודע. ויראת מאלוהיך. הקדוש ברוך הוא יודע אם אתה נותן עצה טובה או לא נותן עצה טובה. אם אתה באמת ככה נותן... לפעמים מגיע לך תלמיד, אומר לך, אני מתלבט מלעבור ישיבה. כן. או כאן במכון, אני מתלבט מלעבור כיתה, לכיתה של הרב אטינגר, הכיתה של הרב זה. אז זה צריך אתה אומר, רגע. תלמיד שלי, אני כך אוהב אותו, אני כך, מה, אני אתן לו לעבור עכשיו, מה זה? אז אני אשאל, עכשיו יש לי מלא תירוצים, אני יכול להגיד לו, כדאי לך... אתה עוד לא בשלב, עוד לא הגעת לזה, אולי תחכה פה, תחכה שם, תתחיל. נכון? למה? כי מה השורש? אני רוצה שהוא יישאר. טוב לי איתו. גם הרב צריך את התלמידים, לא רק התלמידים צריכים את הרב. אז זה שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה להצליח להתנקות ולהגיד, אני עכשיו חושב רק על טובת התלמיד הזה. מה טוב לו? לתת לו עצה. אם אני לא מסוגל, אז אני יכול להגיד לו, תשמע, אני כל כך אוהב אותך, שאלתי שאלות את השאלות האלה. בסדר, אני לא יכול לתת לך עצה. אתה רוצה לעזוב, אז תדבר עם מישהו אחר. אבל אני, לי זה קשה. אני אוהב אותך, אני לא יכול. זה גם סוג של אמירה, אבל היא נקייה, היא שקופה, היא אמיתית. אבל להגיד לו, תישאר, ככה, כל מיני סיבות שאתה באמת לא, זה ודאי לא נכון. זה נקרא דבר המסור אל הלב שנאמר ויראה את המלך. נמצאנו למדים. שבין בדבר שיכול להיות נוגע בו, בין בדבר שלא נוגע בו כלל, חייב אדם להעמיד את עצמו, את הבא להתייעץ בו על האמת הזך והברור. ותראה שעמדה תורה על סוף דעתם של הרמאים. דלת ושופטני עסקית, שופטני זה שוטים,
שיעצו עצה שראתה מפורסמת ונגלית, אלא בחכמים להערה, אשר ייתנו עצה לחבריהם שלפי הנגלה בה יש במין הרווח אל חברו באמת. אך סוף העניין אינו לטובתו של חברו, כי אם לרעתו. ולענתו של המייעץ. אתה הולך ליועץ השקעות בבנק. למי הוא מייעץ טוב? לך או לבנק? אבל אני בא אליו עם הכסף שלי. תן לי עצה מה עשתי עם הכסף. אבל הוא גם מחויב למי? לבנק. ואם פתאום בבנק אמרו, תשמע, אנחנו צריכים כסף למניה הזאת, אחרת היא תיפול וזה, אז הוא אומר לך, כדאי לך להשקיע, זה מניה טובה, תשקיע פה. ויראת מאלוהיך. אתם מבינים? אתה הולך לקנות רכב. מה? נכון, נכון. ישנם יועצי השקעות שהם ניטרליים. או לחילופין, ישנם יועצי השקעות בבנק שהם אומרים לך, תשמע, אני מציג לך את הנתונים. הנה, אלה הנתונים. לפי הנתונים שלפנינו, כך וכך כדאי להשקיע. נכון? או, אומר הרמח"ל, על כן, שמה תאמרו, שמה תאמר, יצא יפה אני נותן לו וכו', והרי הדבר מסרוד עליהם. וכמה נפלאים, נכלאים בני האדם באלה החטאים יומיום, ביותם כירועים והולכים לתוקף חמדת הבצע. וכבר התבאר גודל עונשם בכתוב, ארור, משגה, עיוור, בדרך. אך זאת היא חובת האדם הישר, שכאשר יבוא איש להתייעץ בו, יעצהו העצה שהיה הוא נוטה לעצמו ממש, מבלי שישקיף בה לטובתו של המתייעץ, ללא שום תכלית אחר, קרוב או רחוק שיהיה. רק טובת המתייעץ נגד עיניי, ולפעמים, גם אם זה בא לחשבון מה? הטובה שלי בעצמי. היה לי פעם כזה מקרה, איזה חבר הרים אליי טלפון, שהוא ביקש, הוא רצה להתקבל ללמד באיזשהו מקום, שאני הכרתי שם את מי שמרכיב את הצוות. אז זה כך שאני אעשה את השידור, אני אתקשר. אמרתי, יום בעיה, התקשרתי. אמרתי, אני מקשר בשביל חבר שלי, הוא מחפש ללמד, ואני רוצה להמליץ עליו. ואני גם הייתי בשלב שהתלמדתי לצאת ללמד או לא, למדתי בכולל, אבל כבר... כבר היה בראש. אז האחרי שם אומר לי, תודה רבה, אבל מה איתך? אתה רוצה לבוא אתה? אז פתאום, רגע. עכשיו, היה חסר שם מקום אחד. ופתאום זה נהיה, אני וחבר שלי, על אותו מקום. הוא ביקש ממני שאני אתקשר בשבילו. ופתאום, ניסיון. אז אמרתי לו, תשמע, אני כרגע זה לא הנושא, אני אתקשר בשבילו. וכך וכך הנתונים, זה וזה, כך וכך הוא למד, תבדקו, וזהו, וירדתי מזה לגיו, נתתי לו, הוא באמת היה שם, בדק, בסוף זה לא הסתדר בגלל סיבות אחרות, אבל הוא לא הגיע לשם, בגלל סיבות טכניות אפשר להגיד. ואני כן הגעתי לשם באיזושהי צורה עקיפה אחר כך. אבל לפעמים אתה כאילו מרגיש שזה, אופס, אחד על אחד ואני... חובת האדם הישר, כאשר יבוא איש להתייעץ בו, יעצה או העצה שהיה הוא נוטה לעצמו ממש, מבלי שישגיב פה לטובתו של המתייעץ. מוסכניק. 90% מהאנשים הרי לא מבינים במוסך, לא מבינים ברכבים, לא מבינים בכלום. אתה יכול לדחוף לו את כל הזה בפנים והוא לא ידע. תן לו עצה טובה. מה צריך להחליף, מה לא צריך להחליף, מה נכון, מה לא נכון. ואם יראה שיראה הוא הזק לעצמו בעצה, האם יכול להוכיח אותה על פניו של המתייעץ, יוכיחו, ואם לא, יסתלק מן הדבר ולא יעצהו. אך על כל פנים, אל יעצהו עצה שתכליתה דבר זולת טובתו של המתייעץ. אם לא שכוונת המתייעץ לרעה, שאז ודאי מצווה לרמותו, אם בא לך בן אדם שהוא רוצה לתחמן, בוא תן לי כאן איזה יצא איך אני גונה, אז תרמה אותו, כדי שלא יצליח ביצא הרעה שלו. כבר נאמר בתהילים, אם יקש תתפתל, וחושי הערכי הוכיח, כן, חושי הערכי שנתן עצה לא טובה לאב שלום, כדי להציל לדוד. אבל אם בא לך בן אדם לבקש עצה טובה, חבר, חברה, תן לו עצה טובה, שמתאימה לו. לפעמים אני חושב גם על הילדים, הילדים שלנו, הילד שלך בא להתייעץ איתך, אבא, איפה הולכת ללמוד? כאילו, אז יש מה שאני רוצה שהילד שלי יהיה, אבל יש מה שמתאים לו. יש מה שמתאים לו. אז צריך מידת הענווה והמכוונות, וזה לתת לו את העצה המתאימה לו, ולא העצה שמתאימה לי, או העצה שמתאימה לחלומות שלי. הבנתם את זה? כל טוב, לילה טוב.